מה קורה חברים? אז בהמשך לסדרת המדריכים שלנו לווינדוס 11, היום אני רוצה לדבר על כל מה שקשור באחסון. ווינדוס 11 מציע מספר כלים והגדרות מאוד שימושיים ויעילים שמאפשרים לכם לנקות ולפנות בעצם מקום בזיכרון האחסון של המחשב, ככה שבסופו של דבר הוא יוכל לעבוד בצורה הרבה יותר מהירה וחלקה ולהעניק לכם חוויית שימוש הרבה יותר טובה ומענה. היא מציעה את חישת האחסון שבעצם מנקה אוטומטית כל מיני קבצים מיותרים מהכונן שבו מותקנת מערכת ההפעלה. היא מאפשרת לכם לראות קבצים זמניים וגם לנקות אותם בעצמכם, וגם מאפשרת לכם לראות את האפליקציות שתופסות הכי הרבה מקום בזיכרון האחסון ולמחוק אותם, ומציעה עוד המון כלים ואפשרות נוספות, ועל כל אלה אנחנו הולכים לדבר בסרטון הזה. אז בואו נתחיל. רוצים עוד סרטונים כאלה? תנו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. אז בואו קודם כל נגיע לאזור שבו נמצאות כל ההגדרות שקשורות לאחסון. לוחצים על הסמל של תפריט ההתחלה שנמצא בשורת המשימות, לאחר מכן לוחצים על הגדרות. בחלון הגדרות מערכת לוחצים על האפשרות אחסון. אתם רואים זאת שנמצאת כאן, שטח אחסון, כוננים, כללי תצורה וכן הלאה. ושימו לב איזה יופי, נפתח לנו חלון חדש שמציג לנו את כל מה שקשור לאחסון שלנו. בחלק העליון של החלון אנחנו נוכל לראות כמה שטח אחסון, מה נפח האחסון שיש לנו בסך הכל במחשב. אז כאן ניתן לראות את כונן C, הכונן שבו מותקנת גם מערכת ההפעלה שלנו, ומדובר בעצם בכונן SSD בנפח של 1 טראבייט. אז אפשר לראות שמכל שטח האחסון הזה 67.9 ג'יגאבייט נמצאים בשימוש ו-884 ג'יגאבייט פנויים. ומתחת אפשר לראות שיש לנו כאן אפליקציות מותקנות, אחר וקבצים זמניים. אפשר לראות כמה שטח תופסות האפליקציות שמותקנות במחשב, כמה שטח תופסים כל מיני קבצים אחרים, וכמה שטח תופסים קבצים זמניים. עכשיו בואו נלחץ למשל על אפליקציות מותקנות. אם אני לוחץ על אפליקציות מותקנות, ייפתח לי חלון חדש שבו אני אראה את כל האפליקציות שמותקנות במחשב שלי. יש לי סך הכל 70 אפליקציות שמותקנות במחשב, ועכשיו אני רוצה למיין אותם לפי הגודל, מהאפליקציה שתופסת הכי הרבה מקום בכונן הקשיח, עד לאפליקציה שתופסת הכי פחות מקום. אז אני לוחץ כאן, מיין לפי, ובוחר באפשרות גודל, מהגדול לקטן. אז אפשר לראות שהאפליקציה שתופסת לי הכי הרבה מקום בזיכרון האחסון היא אפליקציה של מקאפי לייב סייף. היא תופסת 1.15 ג'יגה. אני באופן אישי לא צריך אותה, אני יכול להסיר אותה, אני נלחץ כאן על השלוש נקודות, ולאחר מכן אני נלחץ על הסר התקנה, וככה בעצם אני הולך לפנות עכשיו 1.15 ג'יגה מזיכרון האחסון שלי. אני לוחץ הסר התקנה ומאשר את זה. אז אתם תוכלו לעבור על רשימת האפליקציות שיש במחשב שלכם ולראות מה אתם מעוניינים להסיר, מה אתם רוצים להשאיר. אני באופן אישי ממליץ לכם לא להסיר כל מיני אפליקציות שאתם לא מכירים, שלא תגרמו לנזק. אם אתם רואים איזושהי אפליקציה שאתם מכירים ואתם לא צריכים, כמו ספוטיפיי, כמו מה שאני הסרתי למשל, אז אתם יכולים להסיר גם. ועוד משהו בשביל הכסת"ח, לפני שאתם מסירים אפליקציות, תבצעו גיבוי מלא למחשב וגם תגבו את הקבצים החשובים שלכם. בואו נחזור בחזרה. באחר אני יכול לראות כמה מקום תופסים כל מיני קבצים אחרים. אפשר לראות שהם תופסים 10.8 ג'יגה. בואו ניכנס לזה ונראה במה מדובר. אז כמו שאתם רואים רשום כאן, הנה כמה מהתיקיות הגדולות ביותר שלא הצלחנו לאפיין, או יותר נכון לזהות. תיקיות אלה עשויות להכיל קבצים חשובים שעוזרים למחשב לפעול כהלכה. בחר תיקייה כדי לנהל אותה בשיער הקבצים. שימו לב שיש לנו כאן כל מיני תיקיות, כמו למשל תיקיית e-support שתופסת 5.29 ג'יגה, ויכול להיות שיש שם כל מיני קבצים חיוניים למערכת ההפעלה שאסור למחוק ולהסיר, אבל אם יש שם קבצים שאתם מכירים ואתם יודעים בוודאות שאתם מכירים ואתם יודעים שהם לא יפגעו בעבודה השוטפת של מערכת ההפעלה, אז אתם יכולים ללחוץ על התיקייה הזאת, להיכנס אליה, במקרה הזה מדובר על תיקיית דרייברים, ולמחוק את כל הקבצים שאתם חושבים שאתם לא צריכים או מערכת ההפעלה צריכה, וככה בעצם אתם מפנים עוד מקום בזיכרון האחסון שלכם. בואו נחזור בחזרה. כאן אפשר לראות את הקבצים הזמניים שלנו. הקבצים הזמניים תופסים 1.92 ג'יגה. בואו ניכנס לזה רגע. ובחלון שנפתח אפשר לראות בעצם מה זה קבצים זמניים. קבצים זמניים מסוימים דרושים לאפליקציות. להלן רשימה של קבצים שתוכל להסיר כעת. אז אפשר לראות שמערכת ההפעלה ביצעה סריקה ב-31.1.2023 בשעה 11.47, והיא מצאה שבסל המחזור יש קבצים בנפח של 1.62 ג'יגה שאתם יכולים להסיר, אבל לפני כן תיכנסו לסל המחזור ותבדקו שאין שם איזשהו קובץ שאתם צריכים, ואפשר לראות שיש כאן כל מיני סוגי קבצים.
קבצים אחרים כמו קבצי משאבי שפה, תמונות ממוזרות, קבצי מיטוב מסירה, קבצים שקשורים לאנטיווירוס מייקרוסופט דיפנדר, קבצים שקשורים לדיירקט איקס, אבחונים של משוב ודוחות שגיאה של ווינדוס וקבצים זמניים מהאינטרנט. עכשיו שימו לב שמתחת לכל קטגוריה כזאת יש לכם פירוט שבעצם מפרט מה זה הקבצים האלה. למשל temporary internet files, התיקייה הזאת מכילה דפי אינטרנט המאוחסנים בדיסק הקשיח שלך לצורך הצגה מהירה, הגדרות האישיות שלך עבור דפי אינטרנט יישארו ללא שינוי. אז כאן בעצם יש לכם כל מיני קבצים זמניים שאתרי אינטרנט מאחסנים במחשב שלכם כדי שהם יוכלו לעלות בצורה מהירה יותר. אז אתם יכולים לבחור מהרשימה הזאת אילו קבצים אתם רוצים להסיר, ולאחר שסימנתם את כל הקבצים שאתם רוצים להסיר, אתם לוחצים כאן הסר קבצים, המשך, ומפנים עוד שטח בזיכרון האחסון שלכם. בואו נחזור בחזרה ונעבור לניהול אחסון. תחת ניהול אחסון יש לנו כמה הגדרות ואנחנו נעבור עכשיו על כולם. בואו נתחיל עם חישת האחסון. חישת האחסון בעצם מפנה שטח באופן אוטומטי על ידי מחיקת קבצים זמניים וניהול תוכן ענן זמין מקומי. כרגע זה לא פעיל, אם אני הופך את זה לפעיל, אז מערכת ההפעלה תפנה מקום אוטומטית מזיכרון האחסון, ברגע שהיא תזהה שהמקום הפנוי עומד להיגמר. אז אני הופך את זה לפעיל, ואני רוצה גם להראות לכם את ההגדרות המתקדמות של הכלי הזה. אז בואו נלחץ על חישת האחסון, ובחלון שנפתח אפשר לראות את כל ההגדרות והכלים שחישת האחסון מציע. בואו נתחיל עם ניקוי הקבצים הזמניים. שמור על פעולה חלקה של ווינדוס על ידי ניקוי אוטומטי של קבצי מערכת ואפליקציות זמניים. אם אתם מסמנים את האפשרות הזאת, אז מערכת ההפעלה בעצם תנקה באופן אוטומטי, מבלי לשאול אתכם, את כל קבצי המערכת והאפליקציות הזמניים. אז אם אתם סומכים עליה, תסמנו את האפשרות הזאת. בואו נעבור הלאה. ניקוי אוטומטי של תוכן משתמש. מה ההגדרה הזאת עושה? חישת האחסון פועלת כאשר שטח הדיסק נמוך. אנו מנקים מספיק שטח כדי לעזור למערכת ההפעלה להפעיל את המיטב. בואו נסביר רגע בעברית פשוטה מה זה עושה. כאשר חישת האחסון תזהה שהשטח הפנוי בדיסק הקשיח שבו מותקנת מערכת ההפעלה עומד להיגמר, היא תנקה מספיק שטח כדי לעזור למערכת ההפעלה לעבוד בצורה טובה וחלקה ולהעניק לכם חוויית שימוש הרבה יותר טובה. אז אם האפשרות הזאת פעילה, אז היא תעשה את זה באופן אוטומטי. אם לא, אתם תצטרכו לעשות את זה. וכאן בהמשך אפשר להגדיר לוח זמנים לניקוי. אפשר להפעיל את חישת האחסון כאשר יש מעט שטח דיסק פנוי, זה בעצם ברירת המחדל. אם נלחץ על זה, אז אפשר לבחור להפעיל אותה כל יום, כל שבוע או כל חודש באופן אוטומטי. יש כאן אפשרות נוספת שהיא בעצם מאפשרת למחוק קבצים בסל המחזור שלי אם הם היו שם במשך יותר מ-30 יום, 14 יום, אף פעם 60 יום או יום אחד. אם אתם מעוניינים שחישת האחסון תמחק באופן אוטומטי קבצים מסל המחזור שלכם כל 30 יום, אז תסמנו את האפשרות הזאת. אני באופן אישי פחות ממליץ על זה, כי אני לפעמים מוצא קבצים שמחקתי לפני חודשיים ואני צריך אותם. אז כאן אני מסמן את האפשרות אף פעם. אני לא רוצה שחישת האחסון תיגע לי בסל המחזור. ויש לי כאן עוד הגדרה, מחק קבצים בתיקיית ההורדות שלי אם הם לא נפתחו במשך יותר מלעולם יום אחד, 14 יום, 30 יום, 60 יום. לתיקיית ההורדות מגיעים בדרך כלל כל הקבצים שאתם מורידים מהאינטרנט. אם למשל הורדתם איזשהו קובץ מסוים מאתר כלשהו ולא נגעתם בו במשך 14 יום, 30 יום או 60 יום, אז חישת האחסון תמחוק אותו באופן אוטומטי. גם כאן אני מסמן לעולם לא, כי אני לא רוצה שהיא תיגע לי בתיקיית ההורדות, אבל אתם יכולים לבחור מה שתרצו. בואו נחזור בחזרה, ועכשיו אני רוצה לדבר על ההגדרה המלצות ניקוי. אז כאן בחלון המלצות ניקוי אפשר לראות את כל מה שמערכת ההפעלה ממליצה לי לנקות כדי לפנות מקום בזיכרון האחסון שלי. יש כאן קבצים זמניים, אם אני פותח את זה אז אפשר לראות שאין קבצים מומלצים לניקוי, קבצים גדולים או קבצים שאינם בשימוש, בואו נפתח את זה, גם כאן אין קבצים מומלצים לניקוי, קבצים שסונכנו לענן, גם כאן, אבל באפליקציות שאינן בשימוש יש כאן כל מיני אפליקציות שמערכת ההפעלה זיהתה שהשתמשתי בהם מזמן, והיא ממליצה לי לנקות אותם כדי לפנות מקום בכונן הקשיח. אז אם אני אסמן את שתי האפליקציות הללו ואלחץ על נקה, אז מערכת ההפעלה תסיר אותן לצמיתות מהמחשב שלי. בואו נחזור בחזרה. ועכשיו אני רוצה להתייחס לכמה הגדרות שנמצאות כאן, בהגדרות אחסון מתקדמות. בואו נלחץ על זה רגע. ונתחיל עם ההגדרה הזאת, אחסון שהיה בשימוש בכוננים אחרים. אם אני אלחץ על זה, אני אוכל לראות את כונן C שלי, כמה שטח יש שם בסך הכל, כמה שטח נמצא בשימוש וכמה פנוי. בואו נלחץ על זה רגע,
ועכשיו תוכלו לראות בצורה הרבה יותר מפורטת מה תופס לכם מקום בזיכרון האחסון. אתם רואים, קבצי המערכת ושמורים, אפליקציות מותקנות, אחר, קבצים זמניים, סרטוני וידאו. אפשר לקבל כאן תמונה הרבה יותר טובה וברורה. תראו, סרטוני וידאו תופסים 179 מגבייט, הקבצים הזמניים תופסים 310 מגבייט. אם אני נלחץ על זה, אני אוכל גם למחוק אותם. בואו נחזור בחזרה. ויש כאן עוד אפשרות מאוד מעניינת שנקראת המקום שבו תוכן חדש נשמר. בואו נלחץ על זה רגע. ובחלון הזה אפשר לראות את כל מיקומי ברירת המחדל שבו נשמרים אפליקציות, הורדות, מוזיקה, תמונות, סרטונים ומפות. אז אפליקציות חדשות יישמרו בקונן C, מסמכים חדשים יישמרו בקונן C, אם אני אלחץ על זה אני אוכל לשנות, אין לי עוד קונן, יש לי רק את C, אז זה נשמר ב-C, מוזיקה חדשה נשמרת ב-C, בעצם הכל נשמר בקונן C, כי כרגע אין לי עוד קונן, אם היה לי עוד קונן, אז הייתי יכול להגדיר למשל שאפליקציות חדשות יישמרו בקונן D או E או F, כדי לא להמיס על קונן C, שזה בעצם הקונן שבו מותקנת מערכת ההפעלה. בואו נחזור בחזרה. והאפשרות הבאה שאני רוצה להתייחס אליה נקראת דיסקים ואמצעי אחסון. אני יודע שיש כאן עוד אפשרויות נוספות, אבל אלה אפשרויות שאני מעדיף לדבר עליהן בסרטון אחר. בואו נלחץ על דיסקים ואמצעי אחסון. אז בחלון הזה אני יכול לראות את כל הדיסקים הקשיחים והכוננים שיש במחשב שלי ואת המחיצות שנמצאות תחתיהן. אז כאן אפשר לראות שיש לי קונן NVMe של סמסונג, ואם אני לוחץ עליו אני אוכל לראות פירוט של כל המחיצות. אז זהו חברים, עד כאן הפעם. אני מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון הזה ולמדתם כמה דברים חדשים שלא ידעתם לפני כן. אם כן, אתם מוזמנים לרשום לי מה למדתם בתגובות של הסרטון הזה. לא לשכוח לתת לייק ולרשם לערוץ. יאללה, אוהב אתכם, ביי ביי.